והפעם... אנחנו מקליטים מרגע זה ואילך. יפה. אז מכיוון שאנחנו כבר ב6, אני מתחיל ואומר ככה, היום יום שני, 26 לאפריל, זוהי פגישת הזום שלנו מספר 93. והיום אנחנו אמורים לסיים את הדיון ואת הקריאה של אברשה גייט צומניימן, המונולוג שישעיהו שפיגל, הסופר מגטו לודג', כתב בגטו. ואנחנו קוראים את הטקסט על פי כתב יד שקיבלתי מישעיהו שפיגל ושפענחתי אותו על פי כתב היד המקורי. לפני שאנחנו מתחילים לסיים, אז קודם כל, אתם שניים? בינתיים, כן. כן, בלה עוד לא ואנה עוד לא. בלה נכנסת, או היא נכנסה. בלה נכנסה. היי, שלום. שלום בלה, אני אמרתי לשלמה קודם, לפני שהתחלנו להקליט, שמכיוון שלהערכתי אנחנו נסיים את הקריאה של אברשה גייט צומניימן ועוד יישאר לנו זמן, אני מציע הודות לך שנשלים את הזמן אם יש תחת ידך את דפרומקץ של י"ל פרץ, אוקיי. שאמרת לנו שהצלחת לצלם, צילמת את זה מכל כתביו, מאיפה? כן, כן. יפה. כל כתביו של פרץ, כן. מההוצאה של 48? הספרים האדומים? רק רגע אחד, אני אבדוק, כי רשמתי את הפרטים, אז רק רגע אחד. כן. ככה, פרלג קולטור מינסק, דרוק פון שין למד דייטשר, פודגורזה, תרס"ו. ס"ו, אז זה לא כל כתביו, אלא לא זה כל עוד קודמת. זה בכרך אחד. זה היה, אני פשוט הזמנתי את הכרך שבו היה הסיפור, אז אני לא יודעת מה עוד יש, כאילו, בסדרה. בסדר. עכשיו, לפני שיאיר נכנס ולפני שאת נכנסת, אני אמרתי לשלמה, כן. שהסיפור הזה של פרץ הוא עוד דוגמה של טקסט שאפשר לעשות ממנו סרט מצויר. כשנגיע לזה אתם תראו. ודווקא בסגנון של תום וג'רי. אתם מכירים את הסרטים המצוירים של תום וג'רי? כן, מלפני הרבה שנים. נכון. ובמקרה הזה, זה יהיה, אם נעשה את זה, אם נצליח, קרטון, זאת אומרת סרט קצר. כי כל הטקסט, את זוכרת כמה עמודים? כמעט 4 עמודים. כן. כן. עכשיו, אני עדיין לא יודע אם אני אצליח לקחת טקסט ספרותי ביידיש, וכנגד למסורת לעשות סרטים מצוירים קצרצרים, למתוח את המשמעויות שנובעות מן הטקסט לסרט מצויר יותר ארוך. נראה. טוב, אז אנחנו חוזרים לאברשה גייט צומניימן, אבל שוב, לפני זה אמרתי לשלמה דבר שאני רוצה שיאיר ובלה ידעו. נדמה לי שפתרתי את השאלה מה זה ברלינקס.
ופתרתי לדעתי את השאלה בעזרתה של בלה, שהיא אפילו לא יודעת שהיא עזרה לי, כי אני שמעתי, אני תמיד לפני הפגישות שלנו מנסה לשמוע פגישות קודמות מוקלטות. ושמעתי את הפגישות 91-92, ואם אתם זוכרים, ביקשתי ואתם חיפשתם במילונים וכולי, והנה אני שומע, נדמה שזו הייתה בלה, שמצא תוך כדי החיפושים שלי, פירוש לברלינקס כסירות שטוחות, סירות מסע על הנהר. שלמה קרא לזה, איך קראת לזה? דוברות. דוברות, כן? אני לא יודע אם זה דוברות, אבל זה סירות שמעמיסים עליהם אולי עצים, הרי שמענו שבסיפור יש מנסרה, מוזכרת מנסרה, ששם חותכים עצים ששולחים אותם עם הנהר לתעשיית העצים וכו'. אז כנראה שברלינקס שמופיע 3 פעמים בתוך הסיפור, אנחנו נצטרך לתרגם את זה, לא יודע. יחיאל, אני מסתכלת שוב במילון שלי, וזה כנראה לא אני אמרתי. מה שאני מצאתי זה 7.5 קופייקות קוין. לא. זה מה שכתוב לכם, כן. מישהו מכם, אני לא יודע אם זה שלמה, יאיר או אנה, אבל אני חושב שזו הייתה את, כי מצאת כל מיני, וככה עברנו דרך אגב. רגע, עכשיו אני רואה משהו אחר, אני רואה ברלינה, כן. זה barge lighter boat. בדיוק. כן, אז יכול להיות שאמרתי את זה באמת, כן, ברלינה. למה ברלינה ולא ברלינקה? כי ברלינקה זה יותר קטן, כן. המילה היסודית זה ברלינה, ואיך הם אומרים באנגלית? barge, B-A-R-G-E. אז למי שיש מילון אנגלית עברית, נראה איך הם מתרגמים barge, וזה התרגום. יש למישהו ויינרייך? לא, ויינרייך זה אנגלית יידיש. אנגלית אלקלעי אולי. אני אסתכל במורפיקס. כן. זה בדיוק, בארץ'. דרך אגב, רינתי היום מנכ"ל אמי, איגוד אמני ישראל. איזה איגוד? איגוד אמני ישראל, אמי. כן. היא המנכ"ל שלהם. נכון. קודם היא הייתה עם מירי רגב, בשלב מסוים מירי לא רצתה אותה כי היא לא מזוהה איתה פוליטית. נכון. אנחנו מדברים על... היא הכניסה במקומה גורר רכב היא הייתה אחראית על התרבות במשרד הזה, היא הכניסה איזה גורר רכב פעיל ליכוד. זאת אומרת, היא לא הייתה מספיק נאמנה למשהו שלא קשור לתרבות בכלל. נכון. לא, זה לא היה החיסרון היחיד שלה, היא פשוט לא הייתה ברורה מספיק. כן, אוקיי. בסדר גמור. אז בלה מצאת מה זה? כן, זה דוברה או ארבע. ארבע נדמה לי זה או מילה נרדפת לדוברה, או שאולי דוברה יותר גדולה. אנחנו נקבל את ההצעה של שלמה ושלך, ונתרגם ברלינקס כדוברות. אוקיי. דוברות קטנות. דוברות קטנות. אוקיי, דוברות, אוקיי. ארבע זה אונייה. אז זה דוברות קטנות. כי ברלינקה זה דימינוטיב, ואנחנו הולכים לסיים, מישהו סימן עד איפה הגענו, זה מה שאנה אמרה,
בדיוק הפסקתם, היא אומרת, בכל המילים שאני מכירה מפולנית. נכון. הנה, אנה עכשיו תיכנס. יופי, אז היא תוכל להגיד לנו. כאשר התחילו לפתוח את החבילות בבית הרב. שלום, אנה. שלום לכולם, שלום. היי, אנה. I was in waiting room. אוקיי. אז בלה, אולי תקראי ואנה תסביר לנו. אוקיי, רגע, אבל צריך להעלות את הטקסט או מה? כן, צריך להעלות את הטקסט. אז רק רגע אחד, אני אראה אם אני יכולה להעלות אותו. ולהגיד איזה עמוד. אתם רואים? כן. אוקיי. זה העמוד האחרון. אמרנו, כן. זה מרינרקס. כן, נכון. כן. טוב, אני אקרא, נא ואת תתרגמי. אוקיי. איפה זה? Offentlich liegen in eingewickelte Päcklich, אפשר 50-60 Päcklich. משתי, על השולחן שוכבות חבילות עטופות. eingewickelt יותר מעטופות, זאת אומרת מגולגלות על עצמם, כן? כמו, כן, אוקיי. אולי 50-60 חבילות. כן. Man steht in der Zeit und mepackt voneinander. עומדים מהצד ופותחים את החבילות או מה? נכון. כן. הפק זה חבילה, פוננדר אמרנו פרפיקס של לפתוח משהו. כן. קמיזלקס. קמיזלקס. בואי נתרגם כל דבר בנפרד. אז עכשיו יש פירוט מה יש בחבילות. קמיזלקס, אנה, מה זה? סליחה רגע אחד. קמיזלקס, אני לא יודע מה זה באנגלית, גם בעברית, אבל זה all the men have under the marinarkes. אוקיי, אצל שלום עליכם, הוא מדבר על צ'רטוריסקיס קמיזלקה. הקמיזלקה של צ'רטוריסקי. צ'רטוריסקי היה איזה נסיך פולני. אנה, את שמעת את השם? צ'רטוריסקי. נכון. מי זה היה? זה צ'רטוריסקי, זה היה the Nobel class, our Nobel class, they have the palace, there was the big collection of the antiquity during the war also we lost, after he's still now, he's even, the foundation is Czartoryski. It's famous. זה האריסטוקרטיה הפולנית, ושלום עליכם מדבר דיקמיזלקה פון צ'רטוריסקי, זאת אומרת, זה מין גופייה. הייתי אומר. הלאה, בלה, מה עוד הם מוצאים שם בחבילות? מרינרקס. בלה, מה זה, סליחה. אנה. מה זה מרינרקס? מה בלה יודע גם. לא, אני לא יודעת. לא, זה הכל, אנה, זה הכל מילים שקשורות אני יכולה לחפש במילון. מרינרקס זה אנצוג בגרמנית. חליפה. כן. איך? אני לא יודע באנגלית. מה אתה אומר, שלמה? היא אמרה אנצוג, אז אני אומר חליפה, כי אנצוג זה חליפה. לא. אנצוג זה ברית לבוש, אבל צריך לתאר את זה יותר טוב. תראי, מרינרקס, זו הייתה מודה, אולי, כן, של שנות ה-40 וה-50. זהו מעיל קצר, שבסליחה מכבודכם, הוא לא מכסה את הישבן, אלא מגיע רק למותניים, כן? זה מעיל קצר, מה שהיום היינו אולי קוראים מעיל רוח. כן, במילון כתוב ז'קט. ז'קט, נכון, זה ז'קט. לא, ז'קט. של גברים, של גברים. ז'קט זה מעיל ארוך יותר. מרינרקס זה יותר קצר, שבתנועות הנוער, כן? זה מין מעיל רוח קצר.
הלאה, מה עוד? רקלך. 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 מי יודע מה זה רקלך? אני חושב שזה חצאיות. זה מה? חצאית של אישה, חצאיות. לא, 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 לא. לא. הרקל זה באמת מה כשאנחנו מדברים על לבוש 3 חלקים, זה המעיל העליון. שעד היום משתמשים, כן, אנשים שרוצים להתלבש חגיגית, יש להם רקל, שזה קצת יותר ארוך ממרינרקה ויותר מחויב. כן. עכשיו תשימו אבל לב. מה שיאיר אומר, יש לו אחיזה במציאות. במילון כתוב על רקל, ג'קט, שורט קוט וגם סקרט, זאת אומרת חצאית. שורט קוט זה נכון לעומת קפוטה. כן, שהקפוטה היא ארוכה עד אחרי הברכיים. רקל, למה אני יודע? כי הדוד שלי, האח של האימא שלי, בבואנוס איירס, הייתה לו חנות איפה שהוא מכר מכנסיים איך אומרים היום? 3 חלקים. מכנסיים חליפה. חליפה, כן, זה מעיל של חליפה. זה הרקל. עכשיו, מרינרקה יכול להיות שזה קשור למרינה, לאותם מעילי רוח שאנשי חיל הים, כן? כן. זהו. אז הלאה. מה עוד? ז'ופיצס. ז'ופיצה, אני מניח שזה גם... זה ז'ופן, מרוסית ז'ופן. מה זה? אנה. אני חושבת זה כמו פלטו, לונג דה פלטו, כמו פלטו, very near to the body, very close to the body. כן, זה נכון, וזה כנראה בגד יותר מתאים לאנשים דתיים, לגברים. כן. לא יודע איך נגיד את זה בעברית. במילון כתוב מעיל ארוך, מעיל גברים ארוך, קורס, גס, זאת אומרת, מעיל עליון. עכשיו תשימו לב, ששפיגל, כשהוא מפרט מה מוצאים בחבילות האלה, הולך מגופייה, כן, למעיל קצר, כן, מרינרקה, אחר כך רקל יותר ארוך, אחר כך ז'ופיצה יותר ארוך, עוד יותר ארוך ומסורתי יותר. הלאה. חלטלך. חלט, מי יודע חלט? חוואט, זה חלוק, לא? זה black, this the orthodox, what you saw in the מאה שערים. נכון. They have such a, like from the... יש פה דירוג. כן, זה have to be black, long, and little be like pajama look, so with the black material something. זאת אומרת, הפירוט כאן של הבגדים מרמז על סוגי הבורחים, מכל מיני, מחילונים ועד לדתיים מאוד. הלאה, מה עוד מוצאים שם? שוחוורג. זאת אומרת נעליים, הנעלה מה שנקרא. כן, הפעם מישהו שאל מכם מה זה ורג, זה היה שלמה, ואני נתתי כמה דוגמאות. מישהו זוכר למה שיך זה נעליים, אבל למה זה ורג? long shoes? לא. אולי כל מיני סוגים של נעליים? כן, אוסף של סוגי נעליים. הוורג הזה זה אוסף של שורוורג, בחבילות האלה מוצאים אוסף של סוגי נעליים. מה עוד? פסקס. זה פסק. חגורות. מה עוד? שליקס. נכון. צעיפים. צעיפים, כן. לחורף, כדי שלא יהיה קר בצוואר, וכן הלאה. מסרלך.
סכינים, אולרים. אולרים. תראו, תשימו לב שעד עכשיו בעיקר כל הדברים הם גבריים, כל הבגדים, זאת מי שברח בדרך כלל יוצא מהתוכן של החבילות, אלה היו גברים, כן? ואנשים פחות. ואנחנו יודעים את זה מהזיכרונות של חיים גרדה מווילנה. כאשר הגרמנים נכנסו לווילנה, גרדה ברח לרוסיה ברגל, ביחד עם אשתו ואימו, אבל אחרי כמה מאות מטרים, האמא ואשתו חזרו לווילנה. וגרדה עד היום מרגיש בכל שירתו רגש אשם, שהוא נתן להם לחזור. ולמה הוא נתן להם לחזור? כי הוא חשב שהגרמנים מחפשים את הגברים, ושהם לא ייגעו בנשים. הלאה, מה עוד? בליישטיפטן. איך? בליישטיפטן. תרגום? עפרונות. עפרונות. למה לעיפרון קוראים בליישטיפט? למה? מי יכול לעזור? מה זה בלאי? עופרת? עופרת. אני לא יודע אם באותם זמנים עפרונות עשו מעופרת, כן? זאת אומרת, מכשיר כתיבה מעופרת, אולי הידית, כן? שבתוכה היה שפיץ. גם לא היום, אבל אני זוכרת כשהתחילו להופיע העפרונות שמכניסים להם מילוי, כן. אז למילוי היינו קוראים עופרת, עופרת לעיפרון. אוי, זה גדול, אני לא ידעתי. כן. כן, טוב. העפרונות, הלאה. כן, ביכלך, ספרונים. לא, רגע, אמרת שתי מילים ואני לא יודע איזה מהם כתוב, או הזכרת שני סוגים. תיקנתי את עצמי, ביכלך. ביכלה או ביכלך? ביכלך. ביכלך. כן. נכון. איך היית מתרגמת? פה צריך להיזהר. אם להיזהר, אז אני אסתכל במילון. לא, תנסי. לא תקבלי... בוך זה ספר, ביכל זה ספר קטן. ביכלך זה אולי רבים של ספרונים. כן, אבל למה אמרתי להיזהר? נו, למה? מי יכול לנחש? יאיר, to the pocket, he have to the pocket, to bring with him to the pocket so small. לא, זה יש בביכלך, בקטן. שלמה? אני לא הייתי נזהר, הייתי אומר מיד ספרונים. אוקיי. אצל יהודים, והדבר מאוד בולט כאשר גרדה כותב על סוגי ספרים אצל יהודים, יש הבדל עצום בין הביכל לבין הספר. ביכל זה ספר חילוני, ספר לימוד, סתם רומן. הספר זה ספר לא דתי, אלא ספר קודש. נכון, ספר קודש. אז ביכלך פה מעיד שבחבילות האלה, בין הבורחים, עוד מעט יהיה עוד פעם דירוג, בין הבורחים היו כאלה כבר שקראו ספרות חילונית. מה המילה הבאה, בלה? תהילים לך. אתם רואים את הדירוג. קודם ספרים חילוניים, תהילים לך, ספרי תהילים, זאת אומרת, מהתנ"ך, הלאה. פפירן ונבוס אלץ נישט. פפירן. ניירות ומה לא. ומה לא. ממשיכים.
זוג יחזי, אלטוורק פרקויפט אירדו? וואי, אני אומרת להם. רגע, עוד מעט תתרגמי. שפיגל פה עושה מה שהוא עושה לאורך כל הסיפור, הוא עושה תרגילי השהיה. הוא לא נותן לקורא מיד להבין מה קורה, וגם סרלה, האמא, עדיין לא תופסת בפני מה היא עומדת. ואז מה היא שואלת בלה? היא שואלת, אל דבר כפר קויפט ירדו? כן. את כל הדברים האלה אתם כאן מוכרים? מה זה אלט ורג? ורג זה אוסף אמרנו. נכון. אלט זה ישן, אבל... נכון, ולכן לאלט ורג, זאת אומרת, האם אתם פה, איך הייתי אומר בעברית, האם אתם פה... דברים משומשים? רגע. אוסף עתיקות. האם אתם פה אנטיקווריאט? מוכרים דברים של אנטיקווריאטים? של דברים ישנים? האם אני נקלעתי לבית הרב כדי לראות כל מיני דברים ישנים שאתם מוכרים? לדעתי, זה גאוני מה ששפיגל עושה. יאיר, מה אמרת? לא, אני אמרתי שאלטוורק זה נראה כמו אוסף עתיקות, אנטיקס. נכון. כן. זאת אומרת, היא עדיין לא תופסת במה מדובר. הלאה בלה. זוגט מן מיך זול זוכן דו מיין אברשן. אומרים לי שאני אחפש כאן את הברשה שלי. ופה שוב משפט גאוני. איך אפשר לחפש בחבילה את הבן שלה? פה באה הזפתה האיומה, המכה, כן, ההפתעה. הלאה. גהרט, soll suchen zwischen Altwarg meiner Braschen. Was ist gegangen zum Niemann? תרגום. אתה שומע? שומע? שאני אחפש בין הדברים הישנים האלה את הברשה שלי שהלך לניימן. הייתי אומר שהמשפט הזה בפיה של סרלה, זה כאילו ביטוי של מה שהיינו אומרים באנגלית, incredulity. היא לא מבינה, היא לא מאמינה. על מה אתם מדברים? היא אומרת. הלאה. פאלי חבק אף דיפודלגה ונזמרת ותמיכאופ. לא, תקראי נכון יותר. פאלי חבק אויף. אוף דר פודלוגה. יקום. אני נופלת על הרצפה. כן, אבל פה אני מבקש שבתרגום תפעילי את העיקרון שעליו דיברנו הרבה, מתי מקדימים את הפועל במקום הראשון במשפט, ולא במקום הטבעי השני. אם אני מסביר את עצמי. כן, זה היה צריך להיות איכפה לבק. נכון, אז למה אומר שפיגל פאלי חבק? מתעלפת. נכון, זאת אומרת, יש אינקרדוליטי, היא שואלת שאלה, מה, אתם השתגעתם פה בין החבילות, אבל פתאום תוך כדי דיבור, היא מבינה, או בתת המודע שלה, מבינה במה הולך העניין, והיא מתעלפת. הלאה. פודלוגה זה רצפה. אנה בפולנית אומרים פודלוגה? פודלוגה, נכון. פודלוגה, זהו. אני פולני ידוע, אז טעיתי, פודלוגה. אצלי בבית היו אומרים ושן די פודלגס. נכון. אני חושב שפודלוגס זה לא רצפה, זה מרצפות. לא. זה הבלטות. לא. בואו ננתח את המילה הפולנית, כן? אני כנציג האקדמיה של הלשון הפולנית. פוד זה מתחת, למטה. מה זה לוגה, אנה? בוא, I never was thinking about.
I never was divided this word. את מדברת עם מומחה לשפה הפולנית? גם זה חמה פודלוגה, just the פודלוגה, חלאס. לא, מה זה לוגה לבד? יש בפולנית מובן לחלק הזה של המילה? זה לוגה שמתחת. מה זה לוגה? לוגה. לוגה? לא יודע. יש לך מילון? כן. פולנית, תחפשי. לוגה, לא, זה לוגה, זה doesn't exist לוגה. לא, לא, זה doesn't exist לוגה. פודלוגה it's together as פודלוגה, but the פודלוגה was... אנה, לא together, אני מאלץ אותך. כן, כן, אני מחפשת עכשיו בגוגל. תחפשי, יש לך סטניסלבסקי, המילון הפולני? לא, אין לי, אבל עכשיו אני מחפשת במילון... אוקיי, תחפשי מילון פולני, לוגה או לוג או... כי המילה פוד זה מאחורי. למשל, יש מקום בפולין, פוד הלרן, כן, מאחורי מקום שנקרא פוד לוגה. כן, יש לי. גם בפולנית, כן. ולכם אני אומר לכולכם, גם בפולנית יש פרפיקסים. כן, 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 נכון. כן? למשל, אני אתן לכם דוגמה, כאשר רוצים להגיד שמשהו מכובד מאוד, כן? אפשר לגלות מה זה באמת, כלפי חוץ זה מכובד, אבל אם מגרדים את זה קצת, רואים את האמת, אז אומרים בפולנית, עוד ברונג'יץ'. כן, עוד ברונג'יץ'. להוריד את הברונזה, כדי לראות את העוד, זה פרפיקס. ופוד זה גם פרפיקס. פודגורג'ה, מה זה אנה פודגורג'ה בפולנית? under the הר. נכון, גורה זה הר, פוד מתחת ל... זה פודווגה, זה... מתחת ללוג, מה זה הלוג הזה? אין לי לוגה, the separated, but it's meaning that this is the, after the, you have from the, oh, just a moment, I have to find the words. באנגלית. כן. It's like the boards, the planting, boarding, planting, so from the tree, and meaning under the, so it's meaning like on this iPhone, this is meaning under of something. מה זה something הזה? זו השאלה. The boards, it's planting from the wood. Board planting. Because the podłoga first was made it from the wood. כן. House, in the houses before the... תחת לעץ, הבנתי. נכון. זאת אומרת, לוגה זה משהו קשור לעץ? זה לא עץ, אבל... כן, באנגלית לוג זה בול עץ. אז אולי זה בא גם כן, אוקיי. Something like it's meaning that because the first meaning of podłoga was always there was from this wood they made it in the houses. זאת אומרת, מתחת לעץ יש הרצפה. הרי העץ זה כיסוי מעל. ושלמה, זה בדיוק ההפך. לא העריכים אלא מה שיש מתחת להם. ולכן זה נקרא רצפה. אז נתנו שיעור בפולנית לאנה, קדימה. כן. אני ממשיכה? כן. אוקיי. ונז מרטבת מכאוב, גיבן זי מיר אזקלה. תרגום. אז אני נפלתי, התעלפתי על הרצפה, וכאשר
מצילים אותי, משיבים את רוחי, נכון. נותנים לי שקית. בדיוק. הלאה. הברשה זה כלה. השקית של הברשה. נכון. דוס זלבה ווס חובי מתגגבן. בדיוק זאת אשר אני נתתי לו. נכון. בטח בייזי, מיינה ברשן וייזמיר. אני מבקשת מהם, תראו לי את הברשה שלי. כן. מיינה ברשה, הברשה שלי. פירן זי מיך ארויס. הם מובילים אותי החוצה. נכון. פירן זי מיך אופן פלד. מובילים אותי אל השדה. השדה כנראה הכוונה לבית הקברות. כן. אוטו דוליגט זוגן זי. כאן הוא שוכב, כאן בדיוק הוא שוכב. כנראה שליד בית הרב היה בית קברות וקברו את הקורבנות. כן. זוגן זי. אוטו ליגט זוגן זי. הם אומרים, הברשה. צוזמן צן הברשס, זוגן זי. ביחד 10, כנראה קבר אחים. כנראה. צן הברשס, 10 הברשה, הם אומרים. פה המילה הברשה זה איך לקרוא לזה? כסמל, שכל הצעירים האלה שנרצחו על ידי הפצצות, הברשה זה בנים של. זה לאו דווקא השם של כולם הברשה, אבל זה נאמר ככה באמירה של צער, כן, הלאה. ירזת דוזקלה? אדוני רואה את השקית הזאת? כן. עוד דוסיז, זה בדיוק. מרנישט, לא יותר מזה. כן. Ihr wisst, was will ich sagen? אדוני יודע מה אני אגיד לו? Seid nicht im Kass auf Jidene. אל תכעס על אישה. על יהודיה. על יהודיה, כן, אבל יידנה זה בדרך כלל, כשאומרים הידנה לא מתכוונים לזה שהדת של היהודיה, אלא אישה. לא, מתכוונים ליותר מזה. מתכוונים לאישה שהיא יהודיה. את לא תגידי על גויה יידנה. לא, כמובן שלא. בסדר, אני מקבלת את זה. אוקיי. Sitzt schon spät. Die Sonne setzt dich schon. כבר מאוחר, השמש כבר שוקעת. כן. בול בול בול, das Wasser räuscht auf die Berlinkes. היא חייבת לברוח בתודעה שלה לרגשות טובים של העבר, מפני שהאמת היא כל כך קשה עליה, שהיא לא יכולה לעמוד מולה. הלאה. כן, בול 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 זה הפכפוך של המים, das Wasser räuscht auf die Berlinkes. על הניימן, כן. כן. Ist weit dort zum Niemann? רחוק מכאן לניימן? אפשר וייסטיר ווקון מנזיך בגרובן? אולי אתה יודע, אולי הוא יודע איפה אפשר להיקבר? כן. זהו, סוף הסיפור. כן. הסיום הוא מדהים. טרגי. מאוד עצוב. כן. יותר מעצוב, הסיום הוא סיום של אדם בטראומה שהיא לא מתאוששת מזה. נו, איך אנחנו רוצים שאם תתאושש מדבר כזה? אני רוצה להגיד לכם. סליחה, פרופסור, just I want to say to the Shlomo,
I have the book with the collection of his short essay, the fragment only, and all what I wrote about his essay, his drama was. אנה, את אומרת, אני לא יודע על מי את מדברת. The author. שפיגל? איזה שם? Anna, are you talking about Spiegel? Yes, נכון. I have the collection of his, but fragment. Only there was translated the fragment in Poland. We have a lot of his essay, so different. And what I wrote, there was few, was so sad and dramatic, really. There was from ghetto, from which also there was very tragical Mrs. Jabłońska or something like that, about the old lady. She came to the ghetto woods and she had some in the small bag, she had some her last treasure. So the girl, small girl, also Jewish from the ghetto, she was manipulated with her to take this because she was hungry and she took her last, treasure. So many, it's so tragical. Many, I think. אנה, אולי תגידי לנו את השם של הספר בפולנית. כן, אבל עכשיו אני מחפשת, you will speak, I will look. שיהיה לך, תגידי לנו, אפילו אודה לך אם תשלחי לי את זה באימייל אליי. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שתלמידה שלי, מלגוז'טה, אני שכחתי את השם המשפחה, היא הייתה תלמידה שלי פה בירושלים, תשמעו טוב, היא באה מפולין ללמוד באוניברסיטה העברית, היא הייתה נשואה לפולני, לפני 20 שנה ויותר. היא שעתה פה בארץ 2-3, ובסמינר שלי הכירה מישהו מאיבו, מניו יורק, שגם הוא הגיע לסמינר שלי לשמוע הרצאה. הסוף היה שהיא התגרשה מבעלה הפולני, היגרה לניו יורק, התחתנה עם האיש הזה מאיבו, ואני יודע עד היום יש להם ילד אחד, אולי עוד אחד, והיא, למה אני מספר את זה? כי היא כתבה בפולנית, אם אני זוכר, עבודת גמר, על ישעיהו שפיגל מגטו לודז' בפולנית, אנה. כן? ואני זוכר שאני מאוד צחקתי כשהיא מזכירה את שמי שם, והיא אומרת בפולנית שנטוחה. במבנה המשפט בפולנית, היא מזכירה והייתה תלמידה מעולה, אני לא יודע מה הייתה כיום, בניו יורק אם היא עוסקת בגידול הבן, היא לא יודע אם היא המשיכה לדוקטורט או לא, זה היה קשור לעבודת... אני חושבת שאני יודע, מכירה. מלגוז'טה... I have to look to because I know almost everybody who have the doctorate or professor. Now we have the new professor. This book, what I sent to the Ephraim, what she wrote, she's now the professor in the Wrocław University of the Yiddish language. About the book of the Spiegel, there was Malches Ghetto. Nachon. Okay. Stiegen zum Him. And this tragical, what I said, was there was the name of this story was how she was named, this lady in Malchomot, there was
אם תמצאי את הספר בפולנית שאת מדברת, כן. תשלחי לי פרטים. אוקיי, אנחנו, כמו שציפיתי, אנחנו גמרנו מוקדם, ואני אבקש מבלה, אם אפשר, לשתף אתכם, לשלוח לכם את דיפרומי קאץ של י' פרץ. את תוכלי, בלה, לשלוח? כן, אני בינתיים מעלה את זה על המסך, בסוף השיעור אני אשלח את זה. יפה. נהדר. כולם רואים? כן. אוקיי. אנחנו עומדים... אני יודע דיפרומי קאץ, אני יודע. I was studied this in words. אוקיי. אנחנו עומדים לקרוא סיפור של י' פרץ, ואני אומר שגם מן הסיפור הזה אפשר לעשות סרט מצויר, קרטון בלתי רגיל. כן. שלמה, תתחיל. Diplome Katz. Drei Singvögelach sind gewesen in ein Stub. Und alle... לא. קודם כל תתרגם את הכותרת. דיפרומי קאץ. החתול הדתית. האדוקה. שלוש ציפורי שיר היו בבית אחד. הלאה. Und alle drei eins nach zweiten. לא כתוב נח. Und alle drei eins noch. נכון. Als eins noch ein zweiten hat die Katz zurecht. Hat die Katz zurecht gemacht. וכל השלושה, כל השלוש, אחת אחרי משניה. אחת אחרי השני, כן. החתול צורך גמחת, זאת אומרת, עשתה עמם צדק או צדקה. תקנה אותם. בעצם אכלה אותם, כן. כן. צורך מחנה, תרגום המילולי, לתקנה אותם. כאשר דבר מתקלקל, מחת בנס צורך. מתקנים את זה. רכת ביידיש זה צד ימין. צורך מחן, זה לעשות להם לעשות איתם צדק, כמו שאמרת. עכשיו השאלה שלי, ואני פונה אל כולכם, מדוע פרץ משתמש במילה צורך מחן, כאשר שלמה צודק, החתול טרף אותם, אבל פרץ במקום להגיד שהוא טרף אותם, ככה ישר להגיד את האמת, הוא אומר, עוד זה צורך גמחת, כן? תיקן אותם. למה פרץ משתמש במילה הזאת כאן? אולי כי זה טבעם של חתולים. יאיר, מה אתה אומר? לא יודע. בלה? זאת אומרת, לפי דעתו של החתול, מנקודת ראות של החתול. אז שלמה אמר כי זה טבעו של החתול. אני חושבת שזה אירוניה. נכון, אירוניה. דתיים, לדעתי. האירוניה פה מאוד חשובה לאורך כל הסיפור. בלה, מה את אומרת? אני מסתכלת על הכותרת, דיפרומי קאץ, כאילו החתולה הדתייה המאמינה, אולי יש לה את הזכות להיות שופטת, צורך מחן, לעשות צדק. נכון. זאת אומרת, יש לנו... כמובן במובן אירוני, כמו שאנה אמרה. כן, כולכם פה אמרתם, כל אחד תרם משהו להבנת הטקסט. שלמה אמר, מה הוא אמר? לעשות זה טבעו של החתול. יאיר אמר שזה טבעו של החתול, נדמה לי.
אנה אמרה זאת אירוניה, ובלה אמרה שאנחנו רואים את כל זה מתוך הכותרת של הסיפור. בסיכום, פה מסופר סיפור מנקודת ראותו של חתול, ולא מנקודת ראותו של סופר או של בן אדם. עוד משפט, שלמה. Es ist kein einfache Katz nicht gewesen. כן, אבל לא כתוב einfache. אתה רואה שני יהודים? einfache. Einfache, kein... Es ist nicht kein einfache Katz gewesen. תרגום. einfache, אני לא יודע מה זה. אני יכול לעזור לגבי פשוט. פשוט. כן, למה einfach זה פשוט? אני מבקש לנתח את המילה. אין זה אחד, פח. פח זה layer, שכבה. דבר שיש לו שכבה אחת הוא דבר פשוט. דבר מורכב מכמה שכבות. כשאנחנו אומרים עצבי פחיקר, פאץ', אז נגיד זה סתירה בשתי שכבות, זה בשתי, איך אמרנו? שכבות, אז זה יותר מסובך. einfach של שכבה אחת, לכן פשוט. אז עכשיו תנסה, שלמה. Es ist kein einfache Katz nicht gewesen. einfache Katz nicht gewesen. זאת אומרת, זאת לא הייתה חתול של שכבה אחת, לא הייתה חתול פשוטה. נכון. קדימה, עוד משפט. nur ein אמס. לא כתוב נור, רגע, לא כתוב נור. כתוב נור. כן, כתוב נור. אני מתנצל. נור, כן. נור ein אמס. למה אין? יש שני יהודים, אין פתח. יש פתח. יש פתח. יש פתח? כן, מתחת ליהודים. טוב, תקרא את המשפט. נור ein אמס פרומה נשומה. טוב, אז אני לא, במהדורה, הרי אתם יודעים שכתיב מודרני ביידיש הולך כיום לפי הכללים של איבו, איבו נוסד ב-1925. פה לפי מה שבלה אמרה לנו, זה מהדורה מ-1906 אמרת, נכון? תרס"ו זה, כן? 1906. זאת אומרת, אנחנו מספיק קראנו יידיש כדי להבין שאנחנו עומדים בפני טקסט לא תקני, איפה שהכתיב הוא לא תקני. אם הייתם צריכים, אולי אתן לכם תרגיל, לכתוב את זה לפי כתיב מודרני ביידיש, אסור שיהיה פתח תחת שני היהודים, ולכן צריך לקרוא אין. כן, אני מחר אהיה בספרייה, אני אנסה למצוא את הסיפור בכל כתבי פרץ. כל כתבי פרץ מ-48, זה כרכים אדומים, וגם שם לפחות לא יהיה פתח תחת שני היהודים. אוקיי, שלמה. אמרתי, נור ein אמס פרומה נשומה, וסהות ניש... לא, תרגום, נור ein אמס פרומה נשומה. זה לא היה חתול פשוט, נור ein אמס פרומה נשומה. זאת אומרת, זאת הייתה חתול, זאת הייתה נשמה דתית אמיתית. אבל מה זה נור? רק. לא במקרה הזה. אמרנו שהמילה נור, למעשה ביידיש אפשר להגיד נור, ובכתיב יותר ישן אבל לגיטימי זה נור, אבל המילה היא נור. נור, אמרנו כבר הרבה פעמים ואני חוזר על זה, יכול להיות רק, אבל לפי ההקשר יכול להיות אבל. פה המשמעות היא אבל. זה לא היה חתול פשוט,
אלא. אבל למען האמת. אלא, an אמס פרומן נשומה. אלא, החתול הזה היה נשמה אדוקה באמת. הלאה, שלמה, עוד משהו. Was hat nicht moist getrogen? Umsist. Was hat nicht moist? לא. Umsist כן. getrogen. Die weiße, gut jüdische Juppe und gehabt ähnlich, in welche der Himmel hat sich gespiegelt. כן, לא כתוב אינלך, אלא אייגלך. אייגלך, כן. welche der Himmel hat sich gespiegelt. זה משפט קצת יותר מסובך. תקרא פעם יידיש רק 3-4 מילים, כן? Was hat nicht Umsicht getrogen? עד פה. זה היה חתול אדוק באמת, was hat nicht Umsicht getrogen. getrogen זה לשאת, זה לסחוב. נכון. was hat nicht Umsicht, שנשאה לא בחינם. כן? Umsicht זה בחינם. נכון. שנשאה שלא בחינם, הלאה, כמה מילים ביידיש. Die weiße gut jüdische Juppe. עד פה. שלא נשא בחינם, die weiße gut jüdische Juppe. קודם כל, מה זה יופה מי יודע? במילון אני רואה פטיקוט, או מעיל קטן, משהו כזה. אנה, יש יופה בפולנית? יופה זה היה, זה כמו the lady was, have the woman, to the dress. מה זה יופה בפולנית? יופה, אני לא יודע, מה זה יופה, יופקה, זה כמו part of the dress, down of the dress, no? איזה חלק של הדרס? מי יכול להסתכל במילון יידיש עברית או יופה? אני רואה פטיקוט, מעיל עליון או משהו כזה. אני לא חושב, זה עליון או תחתון? אני לא יודעת, יש למישהו ויינרייך? מה שיש לי כאן זה אותו דבר כמו ויינרייך, זה גם ויינרייך ייתן. אבל יש למישהו אנגלי עברי, אין לי כאן על ידי כרגע. לא, אני מעדיף יידיש אנגלי. לא, לראות מה זה פטיקוט. רגע, לשלמה יש ויינרייך? יש לי איזה מילון, אבל הוא רחוק ממני, לא. בדרך כלל אני מפעיל 2 מסכים, היום לא הפעלתי את המסך השני. אז אין לך תחת היד, אז נעזוב. יאיר, יש לך מילון לידך? כתוב יופה יפה, אבל זה לא נכון. לא שמעתי, מה? כתוב יופה שזה יפה, אבל זה לא נכון. לא, זה יופה זה כמו זה small coat, I think. כן, אבל השאלה האם זה קוט עליון או תחתון. מכיוון שאני לא אישה, אז אני בבית שמעתי את המילה יופה, אבל לא לבשתי אותה. כי היופה נדמה לי שזה לא מעיל עליון, אלא משהו מתחת לסמלה. כן, אז אין לנו אפשרות. תכף, מצאתי מילון אנגלי עברי, אני מחפשת רגע. אוקיי. הכוונה היא בגד שהאישה, זה הרי די קץ, היא נקבה, היא לא חתול זכר, שהאישה לובשת קרוב לאור שלה, לאור הגוף,
אני חושב שזה בגד תחתון. אנה, בפולנית יופה, את יכולה למצוא במילון שלך פולני? כן. לאף אחד אין הרכבי, בהרכבי נמצא גם את ההסבר בעברית. אוקיי, פטיקוט זה תחתית, זאת אומרת בגד תחתון. אז זה מה שאני זוכר מילדותי, כאשר במשפחתי, שהיה מלא עם הסבתא, דודות וכולי. היופה זה בגד תחתון כמו לפני הסמלה. קומביניזון היינו קוראים לזה. בדיוק, קומבינזון, זה קומבינזון, נכון, זה קומבינזון. כן? שנשים לובשות כמו שגבר לובש גופייה. ובכן. יופה ונגהת עגלך, והיו לה עיניים קטנות, in welche der Himmel hat sich gespiegelt, שבהם השמיים השתקפו. כן, כי היו לחתול עיניים כחולות. עכשיו, היא לבשה לפי פרץ, הוויישסה יופה. זאת אומרת, מכיוון שמתחת ליופה זה הגוף שלה, אז היא לבשה בגד תחתון לבן. זה היה חתול לבן. יש לנו פה עסק עם חתול לבן ומעלליו שעוד מעט נשמע עליהם. יאיר, המשפט הבא. Es ist frumme Katz, a Twille Katz gewesen. זהו חתול דתי, חתול אדוק. הטבילה קאץ גזסן. Es ist ולא קלטתי את המילה אחרי הטבילה קאץ. אבוס? טבילה. טבילה, שטובלת במקווה. הטבילה קאץ. es אולי זה קאץ שהולך למקווה. זהו חתול שנוהג לטבול. אתם זוכרים שחתול מנקה את עצמו עם הלשון כל הזמן. Es ist eine Katz, הלאה. gewesen. 10 Mal in Tag או sich gewaschen. 10 פעמים ביום הוא ניקה את עצמו. נכון, הלאה. הוציא, אנחנו מדברים עליה, על לשון נקיבה. חתולה, כן. Und gegessen und sie still, והיא אכלה בשקט. עכשיו, אנחנו מדברים על חתולה אדוקה, שטובלת כמה פעמים ביום, זאת אומרת, מלקק את עצמה ומנקה, גגסו שתיל, אכלה בשקט, כמו שיאה ליצור דתי אדוק. הלאה? gegessen und sie still, okay? ארגצין הזית in הווינקלה, באיזשהו מקום בצד, בפינה. זאת אומרת, חתולה צנועה, נכון. שלא עשתה מזה צימס גדול, כמו שאומרים ביידיש. הלאה? Es ist frumme, סליחה, ganzen Tag hat sie gehabt, was ist מילכדינס. כל היום... לא, תקרא את זה עוד פעם ביידיש, כי לא קלטתי את הסוף. הגנצן טוב, עוד זה גחפט, was ist מילכדית. זאת אומרת, היא כל היום חטפה משהו חלבי. למרות שאני כבר יכול להגיד לך שגם חתול דתי אוכל רק בשר או לא אוכל... מבחינה בין חלב ובשר, איננה מערבת, הרי היא חתולה אדוקה. הלאה? כן, מלכדית. Und erst
וקודם כל? לא. לא. תקרא את המשפט כולו. Und erst als die Nacht ist zugefallen. Und erst als die Nacht ist zugefallen. תרגום. ואז כשהיה הלילה היא נפלה, היא כאילו נרדמה. Und erst. Und erst, וקודם כל, לא. לא, ורק כאשר ארש פה זה אומנם ראשון, אבל הפירוש זה שאפשר להגיד בתרגום, ורק כאשר הלילה ירד או נפל, אז היא צוגפן, זאת אומרת, היא נפלה, נרדמה. לא, תקרא עוד פעם ביידיש. דינכטיס צוגפן. ורק כאשר הלילה ירד. עוד sie gegessen Fleisch, בשר, Mäusenfleisch. ורק בלילה, כשהלילה נפל, כלומר כשהשמש שקע, אז רק היא אכלה דברים בשרניים. לא דברים בשרניים. אנחנו מתרגמים מה שכתוב, לא מה שאנחנו מבינים. אז היא אכלה בשר. המשפט הבא. אז היא רק אכלה בשר. היא שמרה על המרחק. איפה אנחנו מבינים שהחתולה הזאת שמרה על כשרות? רגע, חסר הפואנטה, יאיר. שלושת המילים האחרונות במשפט. כושר מויזנפלייש. כן, תרגום. כושר מויזנפלייש, אני לא יודע מה זה מויזן, כשר זה כשר. בשר עכברים כשר. בשר עכברים כשר. עכשיו, פה האירוניה, מויזן, נכון. האירוניה היא כפולה. כי לפי ההלכה, אתה, ברגע שאתה אוכל חלבי, אתה יכול מיד לאכול בשרי. אתה לא צריך לחכות 6 שעות. נכון. אז האירוניה היא שזו הייתה חתולה כל כך אדוקה, שגם כאשר לפי ההלכה מותר לאכול מיד בשר, בתנאי שקודם אתה אוכל חלבי, היא בכל זאת שמרה על מרחב של זמן. אבל האירוניה היא שהיא אכלה בשר עכבר שהוא בשר טרף. והאירוניה השנייה, כאשר היא כבר הרשתה לעצמה לאכול בשר אחרי חלב, שזה בכלל לא עניין של אדיקות, אלא זה עניין של קיצוניות של החתולה, אז היא אכלה בשר לא קשור של עכברים. אבל הוא אומר, כושר מויזנפלייש. האירוניה שאנה הצביעה עליה היא חריפה ביותר לאורך כל הסיפור. עוד משפט. הוא nicht geeilt sich zu der Achila. רגע, הוא nicht geeilt sich zu der Achille. תרגום. הוא nicht geeilt sich, אני לא יודע מה זה geeilt. יאיר, לא שומעים אותך כל כך טוב. הוא nicht geeilt sich zu der Achila. הוא nicht geeilt sich zu der Achille. מי יכול לעזור? nicht geeilt sich zu der Achille. אולי היא לא הכינה את עצמה? לא. היא לא הזדרזה, היא לא מהרה. sich eilen זה למהר. חתולה, מכיוון שהיא חתולה אדוקה, יותר קיצונית מיוסף יוזל הורוויץ, בעל השיטה הקיצונית במוסר, כן? אז היא אכלה במתינות, והיא לא מהרה סודר אכילה. למה פרץ, אני שואל את כולכם, משתמש במילה
אכילה? למה הוא לא אומר, הוא nicht geeilt sich zum Essen? אכילה זה כאילו טקס של אכילה, כאילו... לא. שלמה, מה אתה אומר? א', אני לא יודע, אני יכול רק לנחש. כי אנחנו כולנו מנחשים, כן. זה לא... היא אוכלת במשך היום, אבל פה באכילה זה עניין שלם. היא אוכלת בשר, וזה דבר גדול. לא בדיוק. אנה, למה פרץ לא אומר nicht geeilt sich zu essen, לא מיהרה לאכול, אס מילה פשוטה, והוא משתמש במילה עברית, הוא nicht geeilt sich zu der Achille. יש לך רעיון למה, אנה? If I remember well, she was, he wanted to describe her how she was clever to everything. How she was what? Clever. clever? חכמה? מה זה קשור למילה אכילה? כי זו מילה עברית? זה לא חתולה שיודעת עברית. זו חתולה שבקושי יודעת יידיש. בלה, למה אכילה ולא אסן? אני שוב ניחוש, אכילה זה לשון קודש, לשון קודש. והוא מתאר כאן משהו שהוא גם חלק מהאורח החיים הדתי האדוק שלה. זאת אומרת, היא לא סתם עושה פרסן, זה אכילה כטקס, כמשהו דתי. זה אני אמרתי. כן, יאיר גם אמר את זה, נכון. אוקיי, אז ההשערה של שלמה ושל יאיר, זה מה שבלה אומרת, יכול להיות, אבל לי יש השערה אחרת. הרבה יותר קשה וגסה. תראו, ביידיש, כאשר משתמשים במילה עברית, כמו שבלה אומרת בלשון הקודש, לא תמיד מתכוונים לעניינים של קדושה. זה נכון שאילו היינו עושים סטטיסטיקה של מילים עבריות בתוך היידיש, אולי היינו מגיעים למסקנה שהרבה מן המילים העבריות בתוך היידיש קשורות לטקסים דתיים, קשורות לליטורגיה, כן, וכו'. אבל יש בשימוש במילים עבריות ביידיש, ואולי מבחינה סטטיסטית זה מיעוט שימוש אחר, שימוש של הגסה, של לבטא דברים גסים. וכאשר ביידיש אומרים ערוות או הבדר אכילה, הכוונה היא אכילה גסה, וההפך מאכילה מנומסת, הלכתית וכו'. אני, תוך כדי שאני אומר את זה, אני מחפש דוגמאות נוספות של הגסת הביטוי ביידיש על ידי שימוש במילה עברית. כן? אני מניח שאנחנו נמצא, אולי אפילו במילון, המילה זלילה, מלשון זלילה. אולי, כן? צריך לחפש, לא ניכנס למחקר. אני מנסה לחפש עוד דוגמה, וקשה לי, מפני ששימוש במילים עבריות לצורך הגסה, הן לא כל כך רבות, אבל ישנן לדעתי. אז מול ההשערה שלכם, אני מנחש שפרץ פה מחריף את האירוניה שלו, ומשתמש באכילה לצורך הגסה, ולא לצורך
קדושה. יאיר, עוד משפט. אגרובזך, nicht gehabt, כן, סליחה. Agrobesach, nicht gehabt und geschlungen, die Fresse dahin, nur בנעימות שפילנדיק. זאת אומרת... רגע, אני חייב להבין כשאתה קורא ביידיש. וכבר אמרנו שהמיקרופון שלך, לא יודע, אז קצת תקרא את זה עוד פעם ביידיש, אגרובזך. לא, וי אגרובזך. nicht gehabt und geschlungen. לא, יאיר, אתה ממהר. בלה תקנה אותך שדילקת על איזה מילה קטנה. nicht gehabt und... לא, לפני. סליחה? תתחיל לקרוא יאיר מאחרי צודר אכילה. אחרי אכילה, סליחה. wie Agrobesach nicht gehabt und geschlungen, die Fresse... כן, רגע, מה המילה הראשונה שאמרת? wie, וו יוד. תגידי לי את האותיות, אני לא קולט. וו יוד? כן. אז יש לנו כאן הסבר של פרץ עצמו שאני צודק. אז הוא אומר, האכילה, כן? 2-3 מילים לפני אכילה, אני רוצה לקשר עם המשפט הקודם. Und nicht geeilt sich zu der אכילה. זהו, והיא לא מיהרה לאכילה, היא אגרובזך. הנה פרץ מסביר, האכילה מדובר אגרובזך, דבר גס, גרוב זה שמן. אז החתולה הזאת לא מיהרה אל האכילה, ולמה הוא משתמש במילה אכילה? הוא אומר את זה בעצמו, פרץ, כדבר גס. הלאה. nicht gehabt und geschlungen die Fresse dahin. תרגום. היא לא חטפה. יאיר, כשאני באופן דידקטי חוזר על המילים גם כדי להבין וגם כדי לחזור על היידיש, אז תחכה שנייה. אוקיי. nicht gehabt und geschlungen wie Fresser. תרגום. היא לא חטפה והקטה, כמו פרסר. מה זה גשלונגן? סליחה? מה זה גשלונגן? להכות, לא? לתת מכות. לבלוע. לא, זה לא בלעה. לבלוע, נכון, גשלונג זה לבלוע, נכון, נכון. היא לא חטפה ובלעה, כמו פרסרית. מה זה טהון? טון. כמו לעשות, כמו זלילה גסה, כמו... פרסן ביידיש זה לזלול בצורה. ברור. אנחנו על מישהו שהוא פרסר. טעים, נור בנעימות שפילנדיק, רק בנעימות תוך כדי משחק. כן. אנה, תמשיכי. זולדוס, סליחה, איזה קטן זה, זולדוס מייזל, לפן, נוח הרגע. תרגום. זולדוס מייזל. זולדוס מייזל. זול. רגע, אנה. אני חוזר על ההקשר. החתולה, כן, לא מיהרה אל האכילה, כי בשבילה לאכול זה לא דבר גס, לחטוף ולבלוע. ואז זול דוס מייזל, זול. זול זה פועל עזר של זמן עתיד, for the future. זולדוס מייזל שהעכבר הקטן, היא חשבה, החתולה, היא לא ממהרת, כדי שהעכבר הקטן זול לבן נוח הרגע. יחיה.
אנא? לבן זה life of the נוח. זול לב, הפועל הוא זול לב, שיחיה העכבר נוח הרגע. אני שכחתי רגע. רגע זה כמו בעברית, שהעכבר יחיה עוד רגע, עוד קצת. רגע, עוד קצת. זה רגע. נכון, זאת אומרת, החתולה לא ממהרת אל האכילה. She was not so hurry. היא לגמור. החתולה לא ממהרת אל האכילה, שזה דבר גס. היא לא חוטפת מיד את העכבר ובולעת אותו, מפני שהיא חתולה דתית אדוקה, והיא חושבת למה לאכול אותו ולבלוע אותו מיד, שהוא יחיה עוד קצת, לא יפה מיד לאכול את החתול, את העכבר, ניתן לעכבר לחיות עוד קצת, למה להרוג אותו מיד? יש זמן. הלאה. זול es ein bisschen herumtanzen. She was a little bit, she was a little bit dance on around. זולס הביסל הרומטנסן, אומרת החתולה בלב שלה, למה יד לאכול את העכבר? ניתן לו זול בעתיד שהיא תרקוד קצת, שתהנה מהחיים, למה נבלע אותו מיד? הלאה. She was, how to say, she was not clever, but she wanted to, how to say in English, she was the dance of her, what she found to more quiet, more. תנעל עם מפתח את הדלת. אני לא יודעת. She was misericordious באנגלית. Exactly. היא הייתה רחמניה, היא מרחמת על העכבר. למה להרוג אותו מיד? צריך לתת לו קצת לחיות. עוד רגע שירקוד עוד קצת. הלאה, אנה. אני לא רואה וידוי. אופציטרן. אופציטר, זה חיה גם זה אופציטר. She was the dance, her oppositor, it's in English. תנסי, רגע, תנסי לקרוא כמה מילים ביחד. הרום טנצן אופציטר. עוד קצת תקראי. וידוי זוגן. עד פה. אז אומר החתול בלב שלו, שהעכבר יחיה עוד רגע, שירקוד עוד רגע, אופציטרן, שירעד לרעוד, to tremble a little bit, וידוי זוג, שיגיד וידוי. איך נסביר מה זה להגיד וידוי? מי יכול לעזור? לפני המוות. המוות. יהודי לפני המוות, כן, אולי... וידוי זה is to pray, yes? לא, וידוי is to confess yourself before you die. וידוי זה confess, נכון. עכשיו, אני לא יודע אם זה לפי ההלכה, אולי כן, יהודי לפני שהוא מת, הוא אומר וידוי. שמע ישראל. שמע ישראל. כן. הרי החתולה היא חתולה דתית, אז היא נותנת לעכבר להתנהג כמישהו, כמו שיהודים נוהגים לפני שהיא הורגת אותו. הנה האירוניה הקשה. עוד משפט.
Katz, a frommer Katz hoppt nicht. Hoppt nicht. חפט nicht. Habt nicht. אני לא רואה, זה קטן. זה hop. The letter is so small, so sorry. אוקיי. I don't... הפרומה קץ, חפט נישט. תנסי לתרגם. The cats, what is the fruma? It's the religious. כן, חתולה, אדוקה, דתייה, habt nicht, habt. מה זה חפט נישט? מי יכול לעזור? איננה חוטפת. מה זה איננה חוטפת? יש זמן, יש זמן. כן? מה אתה אומר, שלמה? אני אומר, החתולה דתית איננה חוטפת, יש זמן שיגיד וידוי, שהעכבר יגיד וידוי. בסדר, זה אמרנו, אבל השאלה היא ביידיש, כשאומרים חפ נישט, למה מתכוונים? אל תמהר, אל תעשה את הדברים מהר מדי. נכון, זאת אומרת, חפ זה לחטוף, אבל בצורה אידיומטית ביידיש, אמא יכולה להגיד לבן, כן? שממהר לעשות משהו, כן, יותר מדי, חפ נישט, אל תמהר. הפרומה קץ, חפ נישט. חתול דתי אדוק לא ממהר. והאירוניה כאן זה לא רק על החתול. האירוניה, אם אתם רוצים, היא גם על היהודים האדוקים, שההתנהגות החיצונית, כאילו זה כל המהות של דתיותם. בלה, תמשיך. יש לנו עוד 3 דקות. כן, 3 דקות. נגמרי איזה משפט או שניים. A ganzen Tag hat sie gehabt, was es ist. אוי, אני חוזרת, סליחה. הזמנהות in Stuberein dem ersten Singvogel gebringt. לא, רגע. איך הזמנהות in Stuberein? dem ersten Singvogel gebringt. תרגום. כאשר הכניסו הביתה את ציפור השיר הראשונה, נכון. hat sie offenbald Rachmunes bekommen, כי מיד התמלאה רחמים. נכון. Es ist beim Herz angehabt. לא, לא תקראי עוד פעם. Es hat sie beim Herz angehabt. Angehabt, נכון. יקום. זה תפס אותה בלב. מרוב רחמים. מרוב רחמים. שלה התכווץ. כן. זאת אומרת, היה לה תנועת נפש, במידה ויש נפש לחתול, והיא החליטה להתנהג בצורה של רחמים. עוד משפט? אז זה שיינס זיפצי, כל כך יפה היא נאנחה. אז זה קליינס, כל כך קטנה. היא מלאת רחמים, כן. כן, כל כך יפה היא נאנחת, כל כך קטנה. אז זה מחיה דיק פויגלה, זול כאן אוילם הבה נישט הובן. ציפור כזאת המחיה, כל כך חיונית, שהעולם הבא... זול כאן אוילם הבה נישט הובן. שהעולם הבא לא יקבל אותה. לא, זול נישט אוילם הבה, שלא יהיה לה עולם הבא. שלציפור לא יהיה עולם הבא. הרי חתולה דתייה מאמינה בעולם הבא, והחתולה רוצה לזכות את הציפור בעולם הבא. איך מזכים ציפור אם אתה חתולה לעולם הבא? הוא לא יגיע אם ניתן לו לחיות, צריך להחזיר אותו. רגע, אבל רגע.
אז da חיה דיק פויגלה זול כן אוילם הבא נישט אובן. הנה האירוניה. כן. אני מבין שבלה מתלבטת פה עם ההבנה של האירוניה. עם הנישט. שציפור כזאת מחיה נפשות שלא יהיה לעולם הבא, היא רוצה לעזור לציפור שיהיה לו עולם הבא. זה במסגרת הרחמנות שלה. להעביר לו מהעולם הזה. רחמנים, יש לי קצת רחמנים. אוקיי, בסדר, הבנתי. פסיכולוגיה, תיאולוגיה. האמת היא שזה לא פעם שההבנה שלי לא מכילה את הנישט. זה כבר קרה לי כמה פעמים הסוף שאת ביקורתית על עצמך. וחתולו ובנימה אופטימית זאת, אנחנו ניפגש, היום זה, מה זה היום? יום שני. אז בנימה אופטימית זאת, ניפגש ביום רביעי הקרוב, נקשקש ונמשיך לקרוא טקסט פנטסטי, ממש פנטסטי. טוב, אני אשלח לכם את זה בינתיים, ואם אני אמצא תעתיק יותר איבו מזה, אז אני אשלח לכם. בלה, חבל על הזמן שלך. כן? נעבוד עם הטקסט הזה, ואולי תקבלו תרגיל להעביר, נגיד, עמוד אחד לכתיב מודרני. כן, אוקיי. בסדר, אולי עוד לא היום, אבל בפעם הבאה. אז תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. שלום לכולנו, שלום. ביי ביי. ביי ביי, שלום. ¿Terminaron? Terminamos.